הקהל מתבקש בבקשה לעמוד למגינת תימרי שתי הנבחרות. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem, starting with the Ukraine anthem. יום שלישי, היו קצת בעיות שם. לא ראו אותו.
בסדר? חצי שער, חצי שער, ايه
שיבוב, עדיין אם אתה פותח, אל תגיד, תסייג. אני לא מצייג, אני לא מצייג. תראה אותו בעיניים של בנוער. תראה אותו, תעשה גולים. Let's go.
I
אתם ישראל. מסר, יבין את הראש? אי אפשר? אז זה When the 19 minute yellow card to number 14 in Ukraine was in Sadiqan. Thank you.
זה לא קל, דוד, זה להגיב מהר, דוד, זה לא... Yeah, my nose.
Bravo! Bravo!
Thank you.
ما
ביינדוק פרסה, סיומה של המחצית הראשונה, התוצאה היא 0-0.